מה קורה חברים? כאן היום MLM, והיום פרק קצת שונה. אני מחליט להתמקד בקבוצה ולא לעשות היום משחק. אני מעדיף להתמקד, אולי אני אתקבל גם לקבוצה כאילו של אלטרנטיב, שזה עולם, שזה כמו נבחרת כנבחרת. והיום אני רוצה לקנות מספר שחקנים שאני חושב עליהם, ובואו, יודעים מה? בא לי קודם כל להריץ את המשחק הזה שיש לנו מול, שכחתי איך קוראים להם, יובנטוס, כן. וואן רוני לא רוצה להצטרף, אל תצטרף. אני לא אשים עליך יותר מדי כסף. אני חושב על אוביין, אחר כך אני זוכר איזה קבוצה הוא נמצא, בגלל זה בוא נראה מה יהיה לנו מול יובנטוס בהרצה מהירה. אוקיי, בוא נראה מה קרה. וואו, פירקנו את יובנטוס 3-0, דיאגו קוסטה 2 שערים, גבי שער 1. עדיין אני מוחזב מרודריגז, שאני לא רואה ממנו הרבה יכולות, ואני חושב על להחליף אותו. שוער מצוין, הגנה נחמדה פלוס, קשרים, יש לנו קשרים מצוינים, התקפה דיאגו קוסטה מצוין, אדריאן כרגע נחמד, אני אחליף אותו בחלון העברות הבא, אבל כרגע זה מספיק. עכשיו, אני רוצה לקנות, יש לי 69 מיליון. סליחה על זה, אני קצת חולה, לא נורא. יש לי 69 מיליון ואני חושב, מה אני יכול לקנות? בוא נראה, 69, אני יכול לעשות פשוט לשים, אבל אני חושב בינתיים על לקנות, רגע, מה אפס? אני חושב בינתיים לקנות את ביין, אם אני אותו שחקן מאוד מהיר ואני אוהב מהירים, אז הוא מאוד יעזור לנו בקבוצה, לי בקבוצה כאילו. הנה. אובמיאנג, הוא, אם אני לא טועה, הוא השחקן המהיר בעולם. אם אני טועה, תקנו אותי בבקשה. אני כאילו ילמד אותו איך לשחק בצד שמאל, אני תמיד אשחק איתו בצד של רודריגז. אז אוקיי, אני מציע 14 מיליון, אם הוא לא ירצה אני אעלה, יש לו עוד 54. ועכשיו אני בעצם קונה חלוץ, אני אוהב לשחק עם 2 חלוצים, זה הקטע אצלי, אז אני קונה חלוץ נוסף לדיאגו. אבל פעם אני רוצה להעדיף לראות חלוצים בסכום כסף שיש לי. אני כמובן אזכור את ה-14 מיליון, אז אני אעשה, חשוב רגע, חישוב מהיר, אז אני אעשה זה 50. כן, נכון? כן, 50, אפילו אם זה לא כל כך חישוב טוב, אבל 50 מיליון פלוס, בוא נחשוב, הוא רוצה זה 100, נעשה את זה 200. נראה אם יש כאלה שחקנים, מה 100? סליחה על זה. מה? קנה. שנייה אחת, אוקיי, יש לנו את פלקאו, שכמובן אני לא אביא אותו. כן, הוא נמכר לצ'לסי. ודאי, אולי זה לא הבחירה הכי טובה, אולי הציעו לי יותר עליו, אבל לא נורא. רובן ון פרסי, בוא נראה את היכולות שלו. איטי מדי. איברהימוביץ', וואו, הוא שחקן מצוין לפי דעתי. הוא מהיר יותר מוון פרסי, שזה משהו מרשים. אבל אני חושב עליו על קרים בזמה, או גוארו. עכשיו אני רוצה את הגוארו, אצלי בקבוצה. נראה לי אני אקנה את הגוארו עד אז, כאילו, בוא נקנה אותו, בא לי אותו. שוב אני חושב שהוא יתפתח טוב אצלנו בקבוצה, אז אני מביא לו 40 מיליון. יש 40 מיליון. וככה 28, אם הוא ירצה, אז יישאר לי עודף לביין. אוקיי, בוא נעשה הרצה. אוקיי, ומה קרה אצלנו? שחקן נפצע, שחקן מת, לא יודע. יופה, דיאז חזר לנו מהפציעה, דיאז, עוד שלי. ומי יותר טוב? אתם יודעים מה, אני אשב את לא גודלי. קונה. כן, אני אחזיר אותו, אבל עד שכבר יהיה בזה. אוקיי, הוא שמח מזה. אני אתן לו... אוקיי, אני לא אתן לו כלום. 4 עונות מצוין בשבילי. זה מה שהוא רוצה. ובואו נראה. אני לא כל כך מכיר את השחקן הזה, אבל 7 מיליון וחצי, בשמחה. מירנדה לא נראה לי שחקן כל כך חשוב אצלנו, אם כן, טעות שלי, אני אקנה שחקן טוב אחר.
הם מציב 8, ברור, כבר עדיף לקחת 8. שחקן מבוקש. מצטער שאתה שומע את כל ה... מנסה להשתעל לו את כיוון המיקרופון. אוקיי, הם רוצים כמה? 59? 5. וישדע איזה טעות שמה שאני עושה. אני משאיר אותי ב10 מיליון. אבל, הם מצאו וחצי, איזה דפוק אני. בואו נראה. הם מראים לי את כל הזה. איזה דפוק וויין רוני, 43 מיליון והוא לא הסכים. הוא כרגע הסכים. למרות שהסטאטים שלו לא כאלה טובים. וואו, תראו את הסטאטים של וויין רוני, פאק. איך מדהים? אני אשפר אותך. לא. טוב, אני שמח להודיע שיש לנו שחקן חדש, קוראים לו אובמיאנג. שחקן מהיר, אתלטי, מצוין לפי דעתי. אני מת עליו. רודריגז יושב בינתיים כשחקן מחליף, ברוטציה שלי. כן, רוטציה, אני מתחיל לדבר כמו הגדולים. ואוקיי, עד שהתחיל הליגה. כמה רוצים? אוי, לשיט אם זה עכשיו בבטל לי זה. אוקיי, 3 עונות, אני אעלה לך את זה, כי אני חושב שמגיע לו. לא כבר, אם כבר לחגוג סתם. טוב. כמה, אם יש לנו את הגוור הזה, לפי דעתי אחלה קנייה, כאילו. אוקיי, והוא נמכר נראה לי, השחקן הזה. וואו, איזה גוסס. ממש גוסס פה. אוקיי, המשחק הראשון מתחיל לנו... אוי, פה אותו מתחיל. יש! וואו! וואו! אם זה ככה, אז אני לא אוכל לקנות כלום היום. כלום זה, אני צריך למכור בחלון העברות מלא. אוקיי, אבל יש לנו את הגוורו! ואני עכשיו צריך לשנות. יודעים מה? שאלה מטורף. זה הגוורו. שנייה, במקום... משנה למרי סוארז. אולי ככה, אבל דייגו קוסטה. לא. what the fuck. אוקיי, ככה. הגוורו ודייגו קוסטה מאחוריו. וואו, זה נראה לי הרכב הקטלני, אני מעדיף... לא. הגנתי הכל כבר. אני מעדיף את אובמיאנג בצד זה. וואו, זה נראה הרכב מפחיד. סרחיו הגוורו. דייגו קוסטה. אובמיאנג. אוקיי, כן, רגע, רציתי לראות מישהו, מרי סוארז. טוב, בוא נראה בינתיים, אני אעביר עד תחילת זה, ואז כבר יסתיים הפרק הקצר שלנו, שלא משחק פה אבל. אני לא משחק פה. אדרת טורן, וואו. פאקינג. רגע, לא. אני חייב את השקל הזה. אני חייב את השקל הזה, אבל. לא, אבל הייתי חייב את השקל הזה, חברים. תראו מה זה. אני רוצה עליו 9, 8, יודעים משהו. 9, שקל הרוב. אאו. אדרת טורן, עוד פעם. אני לא... פעם... אני צממת. שנייה אחת, כבר חוזר. מים, טוב לריאות. וואו. אוקיי, הסיכום רגע, לא! וואי, אני אידיוט. יופי. צידי הייתי... וואו, רגע, לפני שאני בטעות יצא מכל המשחק. כן, חברים, פרק ראשון של... לא משחק, אבל כאילו... חילופים וזה, אני כבר אמצא רעיון שם לפרק. כן חברים, זה הפרק שבו קניתי את אובמיאנג והגוורו, וגם שיניתי קצת מהסדר ומכרתי במחירים מוזרים ביותר. וכן, אני יודע שאני חושב... חלון העברות הבא, אני חושב קצת לחזק את הקישור שלי בשחקנים טובים. אולי לוקה מודריץ', לא יודע אם משחק כזה טוב, אבל אני כבר אברר. היה לו כזה טוב בהעברות פה. ואני מקווה שעשיתי העברה טובה ואתם שמחים ממנה. אוקיי, כאן היה MLM
ששמח לי להיות בעוד סרטון איתכם. יאללה ביי.